היום יתחיל מבצע של חברת קנדו לגילוי מוקדי קורונה דרך הביוב. שלום לפרופסור ערן פרידלר, ראש היחידה להנדסת סביבה, מים וחקלאות מהטכניון. שלום רב, ערב טוב. קודם כל תגיד לי, זה פיתוח בלעדי ישראלי? בכל העולם עובדים על זה, אבל הדבר הייחודי לישראל זה שאנחנו נותנים חליפה שלמה של דיגום בביוב, גם של קורונה וגם של פרמטרים נלווים, גם של בדיקות מעבדה. אבל רגע, אם אתה בודק ביוב, נגיד, של מקום מסוים, איך זה עוזר לך לאתר את החולה הבודד? הכוונה היא כזאת, החולים מפרישים בצורה את נגיף הקורונה, והוא מגיע לביוב. ואז אנחנו יכולים לאתר את זה בביוב. הרעיון הוא לאו דווקא למצוא את החולה הבודד. אנחנו בודקים את זה על בסיס אזורי, כאשר אנחנו יכולים לבודד אזורים נגועים, שכונות. נכון, זה יכול להיות טוב נניח לבתי אבות. לגמרי, זה יכול להיות טוב לבתי אבות. הרעיון הוא לבדוק בביוב מבלי צורך לבדוק שוב ושוב את האנשים. בתי ספר אולי גם, לא? בתי ספר, אזורים רגישים וגם שכונות. זה יכול לתת מידע על אזורים שיש בהם נגיעות גבוהה, ואז אפשר להיכנס פנימה עם בדיקות עם המטושים, עם דיאגנוסטיקה. אז איפה אתם מתחילים היום? אנחנו כבר בסיומו של פיילוט מוצלח שביצענו באשקלון, עם קבוצה גדולה של חוקרים, ביניהם אריאל קושמרו, פרופסור אריאל קושמרו, מאוניברסיטת בן גוריון, פרופסור נדב דודוביץ'. ומשרד הבריאות מאמץ את זה? משרד הבריאות היה שותף איתנו בפיילוט, והתוצאות הן תוצאות מאוד חיוביות, ובעצם באשקלון הצלחנו לראות את ההתפרצות עוד לפני שהדיאגנוסטיקה הצליחה לגלות אותה. כן, אתה יודע, אני זוכרת לפני הרבה שנים כשהיה פה התפרצות של הפוליו, גם גילו את זה בביוב. כן, הרעיון הוא אותו רעיון, גילו את הפוליו בביוב, וגם כן השתתפו אז חוקרים מאוניברסיטת בן גוריון. בעולם, באירופה, מוצאים מוקדים של סמים, מעבדות בלתי חוקיות לסמים. קנדו, שזאת החברה שאנחנו עובדים איתה, יחד איתה בשותפות, המומחיות שלה זה גילוי, המומחיות שיצאה איתה, זה גילוי של הזרמות בלתי חוקיות של שפכים תעשייתיים לביוב, ורתמנו את היכולות שלה, את היכולות המתקדמות שלה, לזיהוי של נגיף הקורונה. אז זה מעודד, ומקווה שזה יסייע. במקומות מסוימים, אני רוצה מאוד להודות לך, פרופסור ערן פרידלר. תודה רבה לך. תודה רבה. ובהצלחה מאוד בפרויקט שיצא לדרך היום. תודה. אנדריה נאטי.